אתה צריך לעשות קצת חשבון נפש, פטר. תראה, פטר, אתה צריך לעשות חשבון נפש. אני רוצה חיים נורמליים. כשהייתי איתך, אני הרגשתי כאילו כל העולם מלא רק במשוגעים פסיכופטים, משוגעים פסיכופטים, משוגעים פסיכופטים. רציתי להפתיע אותך. מזלי אלה שגרים לידך דווקא כן היו בבית. עברנו לכאן לפני כמה ימים. אבא, לא יישאר איתנו עוד הרבה זמן? זמן השתלט עליו לחלוטין ולא יהיה אפשר להחליף איתו מילה. במהלך ביקור בין יומיים שנערך בצפון מורביה, צפון מורביה. הוא היה הקול של המדינה. אבא שלי נפגש עם איזה מישהי, מפסלת לו את הראש. קוראים לה סילביה. חושש להסתבך איתי? בלעתי מלא כדורים. אתה מפחד שאני בן אדם לא יציב? הייתי מת שרכבת תקטע לה את הרגליים רק כדי שאני אוכל להחזיק אותה בידיים שלי. זה מקסים מה שאמרת עכשיו. אם תרצה אני יכולה לנקות לך. אתה לא הומו, נכון? לא. הרבה אנשים רוצים להאמין שהם משוגעים, אבל הסוד שלהם שהם לגמרי... אני חושב שאני צריך לנתק מה עכשיו. צריך לנתק? לא הוצאת מילה.